Welcome, passengers. This train is an express train to Chicago. Please be sure not to get into the train. מאהל המחאה החיפאי נמצא ליד האודיטוריום והסינמטק, בסביבה טובה, ממש במרכז הכרמל. לילה דביק אחד בסוף יולי התייצב חבר מועצת עיריית חיפה שמואל גלברט מול החברים והאורחים, ובפיו הזמנה. בקרוב תהיה ישיבת מועצת עיר בנושא דיור בר השגה לסטודנטים וצעירים. שעה 6 בערב, יום ג' 2 באוגוסט, סנדוויצ'ים על חשבוננו, כולכם מוזמנים לעשות קצת בלגן, שירגישו אתכם, שישמעו אתכם, תודה. האתגר נראה ראוי, ובישיבת מאהל שנערכה לאחר מכן הוחלט על הפגנה יוצאת דופן, בשילוב תחפושות ושימוש בסמל חיפאי ותיק, הכרמלית. המטרה הייתה לברר מהי עמדתו של ראש העיר בענייני המחאה החברתית, במחשבה שאולי ניתן להזיז משהו. יש לנו פה הצוות גרילה, שהוא אחראי על מחאה שיצירתית. היו פה בגדים, התלבשנו פה, התחפשנו, התאפרנו. יצאנו מחופשים לחצי אנשי עסקים, חצי חברי מועצה. זה, ככה זה נראה היום. בכל מקרה, פוליטיקאים ואנשי עסקים נראים אותו דבר, כי הם גם באמת אותו הדבר. אנחנו ישבנו בקרון נפרד בכוונה, שלא נשב חס וחלילה עם המפגינים המלוכלכים במרכאות. ארנונה יקרה, אי אפשר לזכור דירה! ארנונה יקרה, אני רוצה להגיד לך, אף פעם לא היה בכרמלית כל כך הרבה מפגינים. אני הצעתי ליון היו שיחליט על חיפה כהתנחלות, אז נקבל כסף. זה מחאה שהיא לא אלימה, היא נכנסת לתודעה בצורה פשוטה עם סיפור. הצגנו בעצם מעמד אחר, אנשים כאילו שבאמת עובדים ולא משתייכים למעל שלנו. זה הספסוף, יושבים, חבורה של פקלנים. נורא התרשמתי מהיכולת שלי לא להתפוצץ מצחוק באמצע. היה קשה. החליפה מאוד מכניסה אותך לדמות, זאת אומרת, אתה אוטומטית מרגיש תחושה אחרת. הלו, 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 לא עושה בלגה, הלו. אין מה לעשות, יש מישהו שהוא יודע לעשות כסף יותר טוב, יש מישהו שלא יודע לעשות כסף, אז זה לא אשמתי. מישהו צריך לסבול. בכל חברה יש עניים, ובכל חברה יש אומללים, ומה לעשות, כל אחד והמזל שלו. סלם. שילכו לבנות מה שאנחנו בונים, ושיעשו כמו כולם, יקחו משכנתה כמו כולם, ומי אנחנו בונים את זה? להם. הבנו אותם, כי זה ממש כאילו עושה, וזה היה אולי קצת מוגזם, באמת, זה היה אולי קצת יותר מדי. אנשים פשוט הסתכלו ולא הבינו מה זה. כי מי אנחנו שנסתכלו? היינו משהו כמו 15 אנשים כאלה, משהו כזה. כשעומדים 10 אנשים בחליפות, נראים מעוגנים ורציניים כיאה. ומבקשים להיכנס, כי הזמנו גם מקומות, זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות חלק מהמליאה הזאת. והשומר האומלל באמת היה קצת נבוך, כי הוא לא יודע מי אנחנו. אנחנו מאחרים, זה הכל בגללם. יש לנו פגישה, אנחנו מאחרים. מה שלא בסדר? יא הבלו בונה דירות, איך נחיה בעיר הזאת?
פרזיטים. עזבי, עזבי, מה יש פה? פרזיטים. תלכו מפה, בגללכם לא יודעים לנו להיכנס. לכו לכו לעבוד, הספסוף מפונה. פרזיטים. אם אתם צריכים עבודה, אפשר לסדר לכם, אבל מה זה הצרכות האלה? רגע, אחד, מה שייקד? יש לנו תידי, שייקד. הם חוצפנים. חוצפנים, חוצפנים. הם חוצפנים. לכי, לכי. לא היה לי נעים, אז אני ככה אמרתי לו בשקט, זה משחק. פשוט אמרתי לו, תשמע, זה התחזות, זה לא אמיתי, זה אנחנו עושים פה מיצג. התחילו לצעוק עליי, תלך לעבוד, אמרתי, אני כבר עבדתי מספיק. ומה אתה עושה פה? והתחילו להשתולל. מה זה? תלכו הביתה! אני נכנסתי הראשון. ופניתי למזכירת העיר, כי יקיר העיר חיפה, אני מבקש לתת להם להיכנס. רציתי להוכיח לעצמי ובכלל שהנה התושבים מגיעים ובאים לשאת את דברם במקום הכי ציבורי שיכול להיות בעצם בארץ, שזאת עירייה. ואני שמח שדווקא זו מהחולצות הלבנות שהסתבר שמכוחותינו, היא עמדה על הכיסא ואמרה מה שהייתה צריכה להגיד לראש העיר. חבר'ה שם פשוט לא הסכימו לשמוע. לא נתנו לנו לדבר, לא, אף אחד לא רצה לשמוע את הקול שלנו. התפרצנו על מנת להשמיע את הקול שלנו. ואחרי שהתפרצנו מספר פעמים... בבקשה, חברי, אתה לא יכול לצעוק פה, אתה לא יכול לצעוק פה. אתה לא יכול לצעוק פה, אתה לא יכול לצעוק פה, עם כל הכבוד שאני רוחש לך, יקיר חיפה. לא כל כך התייחסו יותר מדי, זה היה דיון מאוד מאוד קצר. ויצאנו מהר, ומה שהיה באמת מעניין שם זה היה בחוץ. היו שיחות עם יונה יהב, אנשים פנו אליו. הבלגן הוא טוב, הבעיה זה שהחיבוק דוב הוא נורא נורא מהיר והוא נורא נורא ממסמס, כאילו הנה יצאתי לכם, הנה אני מדבר איתכם, אז כאילו השגנו משהו. המחאה הזאת נגמרה בכך שהיא עברה הצעה לסדר. ראש העיר החליט לחדש את הוועדה לדיור בר השגה שהוקמה כבר לפני למעלה משנה. בסופו של דבר התקבלה החלטה פה אחד להמשיך את הדיון בנושא הזה במסגרת הוועדות שנקבעו. הישיבה באמת התכנסה שבוע אחרי זה, ללא נוכחות ראש העיר, ולא קיבלה החלטות חד משמעיות, ובעצם כל הנושא מוסמס. אנחנו לא יצאנו למחאה על מנת להקים ועדות, אבל ועדה זה שלב בדרך להישג. היו שם חברי מועצת עיר, מהקואליציה ומהאופוזיציה, שחשוב היה להם לקדם את הנושא של דיור בר השגה בחיפה. בישיבת מועצת העיר שהזמנתי את נציגי המאהל, הזמנתי אותם לדיונים של הוועדה הזאת שיתלו חלק, ואני מצטער לומר לך שאף אחד לא הופיע. אבל אני רוצה להגיד שעל הישיבה השנייה, גם אני לא ידעתי כי לא, בטעות לא העבירו אליי מידע, ואני לא העברתי את המידע הלאה, מפני שלא היה בידי. ראש העיר לא היה אף לא באחת מהישיבות. היה חשוב שהוא יתקל. הוא ייתן את ברכתו למה שקורה שם. אני רוצה לראות אותך משדר את זה. Welcome passengers. This train is an express train. Please be sure not to get into the train. Welcome passengers. This train is an express train.